טוב, אז שהאביב קורא, אני ישר מתייצב, אמר יש משהו חדש, אז אני ישר רץ, שנייה לפני שאני מתחיל ופוגש את אביב, מזכיר לכם, אני אשמח אם תעקבו אחרינו ברשתות, עשו לייק, סאב, איפה שאתם רוצים, יעזור לנו, יעזור לכם, והנה אביב, שנייה רגע, אני רוצה לעבור מצלמה, אז אם יש לה, כרגע אני עם ה-LG Wing מצלם אותו, אז אם יש לה Wing אפשרות, אז למה לא לצלם, והנה בסרטון, אביב, אביב, מה קורה? אפל קאר. טוב, נו, באמת, מה חדש? מה, תספר לי? מקסייף דו, אני יודע, מתן אלחוטי של אפל כפול, די משעמם. הגיע לידינו. אוקיי, אז פתח קטן ובוא נתחיל. אז בהשקה של האייפון 12, אפל הציגה את המקסייף דו, טענה שזה יצא בתחילת 21, אבל בסוף היא הקדימה את לוח הזמנים, וזה כבר הושק לפני משהו כמו 3 שבועות. אני משתמש עם זה משהו כמו שבועיים. אני חייב להגיד שהמוצר הזה הוא די מיותר. אלן, כן, תטס. הוא באמת מיותר? כן, אני אסביר גם למה. קודם כל, כמו שניתן לראות, משטח טעינה כפול, שבצד אחד שלו ניתן להטעין את האפל וואץ', אבל רק אפל וואץ', אי אפשר להטעין פה אוזניות או עוד אייפון, רק אפל וואץ' בצד אחד, ובצד השני מקסייף 15 וואט, ניתן להטעין גם אייפון עם 12 מן הסתם, גם אייפון עם 11-10, לא ב-15 וואט, וגם אנדרואיד, טלפונים שהם אנדרואיד גם פה ניתנים. אבל למה המוצר הזה מיותר? כי לדוגמה, אם אני רוצה להטעין שני מכשירים, או אוזניות ואייפון, אני לא יכול, בעצם אני יכול להטעין רק שעון בצד אחד, ופה את כל השאר. זה כן שימושי אם אתה טס לחול במקום לקחת מלא מטענים, אז זה די פותח את הבעיה. הוא מתחבר פה בלייטנינג, חבל שזה לא טייפ-סי. בדיוק רציתי לשאול עם איזה חיבור, אז אנחנו מבינים שזה לייטנינג. לייטנינג, חבל שזה לא טייפ-סי, אבל לייטנינג מצד אחד, טייפ-סי מהצד השני, זה מה שמגיע בערכה. כמובן שזה מגיע בלי הראש המטען, צריך את הראש בנפרד, או מהאייפון 11, או קנינו עכשיו. זה בגדול. אפשר לשאול שאלה אישית? רגע, רגע, שנייה. טוב, שאלת השאלות. אני אסתכל אליך ולא למצלעה. אם אני לוקח בחנות של אפל, קבל של התנה של שעון, תקן אותי אם אני טועה, $29. נכון. אם אני לוקח מתן רגיל, מקסף החדש, $39. נכון. ביחד תעשו את החשבון, כמה זה עולה? זה עולה... $129 לפני טקס. רגע, אוקיי, אז מה שאתה אמרת, לקחנו $39. כן. ו-$29, הגענו ל-$68, זה כמעט כפול פי 2. רגע, אני רוצה, אם זה התחיל בישראל, לא התחיל בישראל, אנחנו עוד לא יודעים דויק, נכון? בגדול זה, לא יודע אם זה עדיין בישראל או לא, אבל אני חושב שזה אמור לעלות בישראל סדר גודל של 600 שקלים, 590 שקלים. נתרגם את זה לשקלים, זה יצא בארץ משהו כמו 600 שקלים? מטורף. מתן כפול? מטורף. יש היום המון אלטרנטיבות אחרות שאפילו אפשר להטעין 3 מוצרים במקביל, או לקנות מוצרים של חברות שאפל אפילו מוכרת, מופי, בלקים וכאלה, שלדעתי זה יותר זול מזה. נכון, זה נחמד, זה מתקפל, נכון, זה ממותג אפל, אבל רבק, המחיר, בוא נגיד אם זה היה עולה נגיד, $89, בסדר, אתה אומר, יודע מה, היה לה עוד $10-$20, בסדר, לנוחות. אוקיי. אבל כמעט פי 2, רון, בחיית, לאיפה תלכו אפל, לאיפה? אבל? אבל? קנית אותו. בסדר. בסדר. בסדר, טוב. מקסייף דו. מקסייף דו. אל תרוצו ואל תקנו. אני חושב שסיכמנו לכם עד לסרטון הבא, הוא היה אביב. סביון. אינסטגרם. עם וואי באינסטגרם. אבל עם וואי. עם וואי הופיע. אני הייתי רון, עד לסרטון הבא תהנו.